היי, כאן בטי לוין מהערוץ המקומי RHTC. אנחנו רגילים שפוליטיקאים משמיעים לציבור את מה שהוא רוצה לשמוע. התרגלנו גם שפוליטיקאים אומרים דבר והיפוכו, אבל כזה עוד לא היה לנו. אתם חייבים לשמוע. אחד הדברים שעולים על סדר היום בבחירות המקומיות בעיר רחובות הוא האם יישאר בעצם הסטטוס קוו בעיר בעניין התחבורה הציבורית בשבת, שבו העירייה אינה שותפה למימונו וגם הפעלתו. או שתפעל העירייה כמו בערים אחרות, נס ציונה ותל אביב, ובעצם תממן את התחבורה הציבורית בשבת. המועמד מטעם מפלגת יש עתיד מר זוהר בלום פרס מצע מסודר בריאיון לאתר וואלה את משנתו בעניין ואמר, שימו לב, אשמור על זכויות המיעוט, אך גם אעמוד על כך שזכויות הרוב יישמרו בקפדנות, ושימו לב, אדאג לפעילות תרבותית ותחבורה ציבורית בכל ימות השבוע. גם בפאנל מועמדים מצולם אמר מר זוהר בלום בבירור את עמדתו. בואו תקשיבו. אם אתם תתמכו בקווי אוטובוס בשבת, תגיד שאתה נבחר? לדעתי זה מהר מאוד. בשישי, שבת, גם בשישי אחר הצהריים אפשר לעשות את זה, וגם בשבת, וגם אנשים רוצים להגיע לתל אביב. בתאריך ה-14 לשני, כאשר התארח מר זוהר בלום, במקום הזה שנמצא ממש כאן מאחוריי, בפני הציבור החרדי, בבית המדרש, פרויקט החברותות של הרב מרדכי לוי, הנמצא בחצר בית הספר עמית, אמר מר זוהר בלום שישמור על הסטטוס קוו, וכל הנאמר בשמו הוא בעצם השמצות של מערכת הבחירות. אחד התלמידים במקום לא התאפק, ושלח הודעה למר בלום כדי שיבהיר את עמדתו, וזאת הייתה התשובה. אהלן, ערב טוב, מה העניינים? וואי, אני ממש מתנצל. כפי שאמרתי לכם באותו ערב, מאז 2013 יש תחבורה ציבורית בשבת ברחוב הרצל, גם בתקופה של רחמים. זה מה שאמרתי, וזה מה שאני אמרתי שאני לא מתכוון לפגוע בו, ומגיע גם לציבור החילוני שיהיה לו את הדבר הזה, בלי לפגוע בציבור הדתי והחרדי. מבולבלים תושבי רחובות? גם אנחנו. יצאנו לשאול את מר זוהר בלום את השאלה, האם הוא בעד תחבורה ציבורית בשבת או נגד תחבורה ציבורית בשבת, ובואו תשמעו מה הייתה תשובתו. בטי לוין מאתר הרחובותי RHTC, השאלה שלי היא לזוהר בלום. יש לי שתי שאלות, השאלה הראשונה לגבי התחבורה הציבורית בשבת. אמרת כן לכן תחבורה ציבורית בשבת? ובכן, זאת תשובתו של זוהר בלום בעניין התחבורה הציבורית בשבת. ותחשבו על זה.